תמונית שלי בוא אני דגי. אסביר לך. ספור עד 3, סבבה? 1. כלב טוב. 3. הצמד הכי נורמלי ברעי. תסיים בבקשה, תשלים את הפקודה שב... ילד, אני לא סיימתי לך לדבר, תהיה בשקט. לא, אני הצבתי לך פקודה ואתה צריך לבצע. אני בשוק. W לאוזר. אושקול, הוא לא הביא לך את ה... שחקן אתה. כבר דחפנו. לא סליחה, אתה מוזוז, לא פגעתי לך אבל. אוי, סליחה. מסקליק. הנה, טוב, אילג'נד אינפקטד, אחי. תודה. הלו, חזרתי. תיזן. אתה יודע אצל מי האנטי? כן, הוא עכשיו חזר. עליי, תשתה. אחלה. תודה. מי הרבי? מי השרמוטה? מי יכול... לא אני ולא... השחורה. סילג'ן לא צוחק. סיירוקס אילג'נד, שדו, הם עושים כאוס. לא, אמרתי סילג'ן זה לא היה, ואני לא צוחק. אני עמדתי למעלה וירדתי למטה ליד השחורה הזאת, ואז פשוט... כן, אין לך כאב מה אתה עושה? מה זה? אין לך כאב לאור. למה שיותר לי כאב לאור? תיקי אחד. די די עם הכאוס הזה, נו. וואלה. מי דקה אותך? אילג'ן באח. לא, אני הולך. איפה הביסט הזה, נו? אני לא עושה, זה אילג'ן. תוריד אותו. חבר'ה, תודה רבה אליי. תוריד אותו לבלעד. הנה, הוא ממשיך לדקור גם, האוטיסט הזה. תעיפו את האוטיסט הזה, נו. תעיף אותה. תעיפו את אילג'ן, נו. תמות ביורד. תראה, הוא דוקר את כולם. לא, אני איתך, איך אני אמנע את שקרן? הוא דוקר את כולם. תעיפו את המטומטם הזה, הוא דוקר את כולם. מה אני היחידי שלא דוקר? ליסה ברח. הנה, הוא ממשיך לירות בי, חולה בראש. מה? אתה היית רגע בסיירוקס. מה? מי ירה בסיירוקס? אתה ניסית לפגוע בי ופגעת בסיירוקס. בטעות, מה אתה רוצה? אני פלתי לזה 5 פעמים. וטעות אמרו אותי שאני אימנתי. סיירוקס הרים אותי, זה לא אני. שי ארצ'י פול קלו 2 יובל אין, באמת. אבל יובל לא קפץ, אמרתם שיובל קפץ? וואלה, לא מצאו את הבלד שלי. מה זה הטרול? 2 מיובל... יובל... תמותו בזה. אני, סורקים את אילג'נד, אני סורק. אז אני לא בא לסקנר בתור יסן. תביא לי את הסקנר. אני ויובל, אתם מאשימים אותי, אני מתחבא, אני לוקח חלטי השני. סקן לי לג'נד. סקנתי לג'נד. תעשה לי סקן, לא תעשה לי סקן. נו, איפה הוא? תעשה סקני לג'נד. לא. אינפקטד. זה פלייט, תעשו טרייד. כפר עליכם טרייד. איזה טרייד? אתה יורה פה טוב, קבלו בכולם. סרטן, אתם לובים. שי, כן, בוא, זה כנראה אנטי אבל שלי, אי אפשר שי. להעיף אותו. לא, זה לא אנטי, אל תיקח את זה. כן, כנראה אתה... איזה גרוע אתה, שי, אין לך ביטחון עצמי, כתבות מסריח. למה אתה לוקח פסט? ככה, יש סילג'ן שרמוטה. אחי. ככה אנטי, מה אתה עושה? תעיף את הפסט. מה אכפת לך שיש לי בסט, יא בן שרמוטה. מה הבעיה? חלאס. פאונדן אנטידוט. מה אתה עושה? מה אתה עושה? תראה, אתה מוצא דקה. אני פול. מטומטם אחד. אז מישהו הביא לי נייף. אנטי על שי, תאכל אותו, חשוב. לג'רול תמותו רק, שלא ישתה. מה, 5 שניות, אוטיסט. תאכל את שי. וואלה, מי עליו הכל ומי הולך לאחל? כן, תמותו מנסה. לא מאמין, נו, זה לא עשה לך רווייב. ארצ'י, אתה חייב לבוא. אני תקוע. מחפש אותו. מה תקוע? הייתי תקוע. וואלה חברים, אני כנראה נאכל, היה נעים, היה נחמד. למעלה, שי למעלה. פיוז אחרון, פיוז אחרון. נו, באמת. שי, איתי, אני הולך... אני שמתי. סבבה, שים. בוא נהיה ביחד שלושתנו. הוא עמיד לראות איפה אחרי נראה לי. איפה אתה, שי? לעוס. יובל תהיה איתי. הולך אחורה. אללה! איזה בוט! אללה, איזה משחק. באמת.
הורדתי, שומעים רגע, לא, שקט רגע.